שלום לכם חברים, פה קיבלתי מנוע של שער ביתי, קיבלתי גם מנוע של שער גדול. חברים, זה בחור זהב שנתן לי אותם, הוא אמר אין לו צורך בהם. באמת אני ראיתי אותם מונעים שם בחצר, ואם יש לכם דברים שזרוקים בחצר ואתם חושבים שלא תשתמשו בהם או עבד עליהם הקלע, תבדקו, אולי אפשר לתת לחברים במקום לזרוק לגריסה וכל יוצא בזה. עכשיו אני צריך פה לחבר את החשמל, ואני הכנתי פה חיבורי חשמל, סכין, מברג, קטר. יש לי כבל קצר של מיקרוגל, חתכתי אותו, הכל מהזבל כמובן, ואני רוצה להבר את החשמל שלו. פה יש לו מנוע, תסתכלו, זה גלגל שיניים בעצם. זאת אומרת שהמנוע הזה עובר דרך גיר, הוא עובד יותר על כוח, ואני צריך באמת לבנות איזה מכשיר שעובד על כוח. ניסיתי מנוע של מכונת כביסה, אני עוצר אותו ביד. עכשיו הסרטון בעצם, אני רוצה להגיד לכם, זהירות בחשמל. פה בפנים יש קבל, רשום עליו כל מיני דברים, לא יודע מה, אני לא מבין בזה, יש אנשים שמבינים בזה, אני לא מבין. גם בחשמל אני לא מבין, חבר'ה. אבל אם אני נוגע בחשמל, זה תחת אחריות של, מה זה אחריות? חס וחלילה, הוא לא אחראי. הנחיה של חבר שהוא מבין בזה יותר ממני. מי אני שאני אתווכח איתו בכלל? ומה שהוא אומר לי קדוש. והאמת שבדקתי דרכו בטלפון על איזה מנוע גדול, עוצמתי, נתן לי את ההנחיות ברורות, מדויקות, עם צילומי וידאו וכל, ועבד כמו תותח. אז עכשיו אני אנסה לחבר את זה. כמובן, הכל בזהירות. תשימו לב, זה על קרס, זה לא יכול לגוע בי, ובשום פנים ואופן לא לגוע בקצוות של הקבל. חבר'ה, לא לגוע בשום פנים ואופן בקצוות של הקבל. הקבל צובר בתוכו חשמל, זה כבר אני יודע מלימודים קודמים שלי בעבר כשהייתי צעיר. וברגע שסוגרים קצוות, יש פריקה של חשמל עוצמתית. אז צריך להיזהר עם זה. טוב, פה אני באמצע החיבורים של החשמל. אני אראה לכם, כשאני אתקדם, נראה בכלל מי יעבוד. אני מקווה בעזרת השם, בעזרת השם. טוב, פה חיברתי את המגעים, כמו שיורם אמר לי. ואני רוצה לבדוק את המנוע הזה. אני חייב מנוע בשביל הדחיסת גפת, אני חייב לבדוק את זה. אם זה יתאים לי לדחיסת גפת, אז אני אמשיך את כל המכשיר. אני עצרתי במכשיר הזה, אתם לא מעודכנים, אבל עצרתי בגלל שאני צריך מנוע עם עוצמה, ואני אבדוק את זה. חברים, לא יאומן, פה המנוע עובד מהר, פה עובד יפה, לאט. אני אנסה לעצור אותו, שום דבר, לא עוצר אותו כלום, לא עוצר אותו. חבר'ה, בעזרת השם, השתבח שמו, יורם, תודה רבה. אני חושב שזה המנוע הקטן, כן? הגדול, אני מייעד אותו למשהו אחר, אבל נראה מה יהיה. אני מקווה בעזרת השם שאני אצליח. תזכרו שתלתן להיות מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, יש לנו קבוצת חובבים במסגרות, מתעסקים עם הרבה דברים, זה בעלי מקצוע בתחומים שונים ועוזרים אחד לשני. העזרה זה הדבר הכי חשוב פה. הסרטון הזה בלי עזרה לא שווה כלום. שיהיה לכם יום טוב. סליחה חברים, דבר חשוב שאמרתי, צריך פה להיזהר על האצבעות.
זה בטוח יכול לקטוע אצבע או למשוך יד או בגד או משהו. זה כבר ראיתי הרבה אסונות. אז ממש מי שמתעסק בדברים כאלה, להיזהר. ואני שוב מזכיר, בחשמל לא מתעסקים. אני לא התעסקתי. זה כאילו, זה הנחיה של מישהו אחר. איך אמר לי, מה, מו? אני יש לי קצת חוש, קצת ידיים, אבל בכל זאת צריך להיזהר. איתכם מצליחה.